שלום לכן, תלמידות רשת אוהלי יוסף יצחק. ברוכות הבאות לכנס הארצי של הרשת, לכבוד י' שבט, יום ההילולה של כבוד קדושת הרבי הרייץ, ויום קבלת נשיאותו ה-75 של הרבי שלנו. קצת לפני שיתחיל הכנס, בו ניצד בשבילי לובביץ', יצאנו לבדוק איך מיושם הנושא השנתי ואהבת במוסדות הרשת. פגשנו תלמידות נפלאות, נרות לעיר, ששיתפו אותנו איך ואהבת הפך אצלן לדרך חיים. ולחדנו רגעים מיוחדים שמספרים את הסיפור של כולנו. בשבילי לובביץ', מדברים ואהבת. בואו איתי. הפסקת 10 בכיתה ג' בבית ספר חב"ד באשקלון. אני נמצאת כאן ולא מאמינה למראה עיניי. באמצע הפסקת האוכל שלך, את יושבת וכותבת. איך קוראים לך? טליה. שלום טליה, ומה את עושה כאן עכשיו בהפסקת 10 שלך באמצע האוכל? כותבת על חברות דברים. טליה, את מוכנה לשתף אותי ואת כל תלמידות רשת אוהלי יוסף יצחק? מי זו התלמידה שכתבת עליה את פתק ואהבת שלך? סטרנה ליברמן. וואו! איך התחושה לקבל פתק שרושמים עלייך על המעשים הטובים שעשית? שמח ומרגש. מה יותר כיף? שכותבים עלייך פתק או שאת כותבת על מישהי אחרת? שאני כותבת על מישהי אחרת. אנחנו כאן מדברים ואהבת, והפעם מי איתנו? שירה יקירה. שירה יקירה, מכיתה? וואו. ואת ממש שמעתי חברה פעילה במבצע ואהבת, זה נכון? כן, ברוך השם. לפעמים אני מוותרת למישהו, נותנת למישהו ואני לא הכי שמה לב, כאילו, יכול להיות שזה מעשה קטן, פתאום ילדה כותבת את זה בפתק ופתאום אני מרגישה כאילו היא לקחה את זה כמעשה גדול ואני לקחה את זה כמעשה קטן. מה הנושא השנה של רשת אוהלי יוסף יצחק? ואהבת! תודה רבה. זאת פשוט כיתה שכל כולה ואהבת. הנה עוד תלמידה מכיתה ג' 2. שלום רוני. שלום. מה את עושה פה עכשיו? כותבת סיפור של ואהבת. לפני כמה ימים שכחתי להביא את הקמר ואביה הביאה לי פעון. מאז שיש לכם את הקופסה של ואהבת בכיתה, משהו השתנה? מאז שיש לנו את הקופסה ואהבת, אז אני מרגישה יותר בטוב. כמה פתקים כבר רשמת מתחילת השנה? 30. 30? מישהי פה רשמה יותר? מה דעתך על הנושא הזה שנבחר השנה? מאחד את כולם. את מדברת ממש על אחדות בית ספרית, ולך ברמה האישית. נגיד שאני חוזרת לבית, אז אני נזכרת במשפטים, ונגיד אני רואה את אח שלי חוזר. אז אני אומרת לו נגיד אחד מהמשפטים, אולי זה ישמח אותו, זה ירומם לו את הנפש. אז אחים שלך והמשפחה שלך מרגישים בשינוי בעצמם? כן, אני חושבת איך אצלכן בבית הספר מדברים ואהבת? אצלנו בבית ספר יש על המדרגות סטיקרים שיש בהם כל מיני משפטים של ואהבת, כאילו נותן לנו משהו חדש לשפה, זה נותן לנו עוד רצון לומר את המילים האלו לחברות. יש לך איזו יוזמה מיוחדת שקשורה לנושא השנתי של רשת אוהלי יוסף יצחק בעניין של ואהבת, זה נכון השמועה הזו? כן. יש לנו בלוח פינה שכתוב כאילו מדברים ואהבת, מוזמנת להצטרף אלינו, שבעצם בנות שהן לבד בהפסקות, אז אומרים להם מוזמנת להצטרף אלינו, ככה הכיתה יותר מגובשת. זה גורם לחברות להצטרף, אפילו אם לא החברות הכי טובות, אחת של השנייה. כן. בנות יקרות, שימו לב, אני נמצאת כאן עם סיירת מאוד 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 מיוחדת. שימו לב. מה השם של הסיירת שלכם? סיירת ואהבת. לא שמעתי שוב פעם? סיירת ואהבת. את יכולה להגיד לי בכמה מילים מה זה להיות חלק מסיירת ואהבת? שאנחנו מסתובבות בהפסקה עם מדבקות ואהבת. כל פעם שאנחנו רואות ילדות שעושות מהנושא של ואהבת, אנחנו שמות לה מדבקה. סיירת ואהבת בפעולה! מביאות? גאולה! לראות ולא להאמין, בית ספר שלם בשיאה של הפסקת 10 מדבר ואהבת. אלמה ואילה, מה אנחנו רואות כאן היום מאחוריכן?
זה סיירת היחפניקיות של מי שאין לה מה לשחק או משהו, היא יכולה לבוא לפה והיא משחקת בכל דבר. באיזה משחקים משחקים פה? כל מיני משחקים ופאזלים, כל מה שהן רוצות כאילו לשחק, יש כאן הרבה משחקים אז הן משחקות בהם. שלום לכם בנות! סליחה שאני מפריעה לכן באמצע המשחק, מה השם שלך? מעיין. מעיין, תספרי לי קצת, מה את עושה כאן בהפסקות שלך? כל יום זה מישהי אחרת, אנחנו בוחרות בנות בכיתה, ואז הן מפעילות פה את תחנת ואהבת. לראות שלאף אחד לא יהיה מצב שאין לה חברה לשחק בהפסקה. למה את באה לפה בהפסקות? בגלל שאני נהנית ויש לי מי לשחק. איזה כיף! בנות שעסוקות כל ההפסקה במשחק אחת עם השנייה. איך קוראים לך? הדסה. הדסה, מה את עושה כאן בהפסקה שלך? משחקות יחד עם נצרת בעלות הפסקות ואהבת. חיילה, אני שומעת שאת גם חלק מתוך הסיירת בלשיות פה בבית הספר, והאמת היא, בינינו, כשמגיעה הפסקה, להיות בתפקיד, איך זה בשבילך? זה לא קצת קשה? זו תחושה, כאילו זה לא ממש קשה, כי זה, את עושה משהו. וגם את משמחת בנות שמקבלות את המדבקה, כאילו זה משמח. התחושה שלך היא תחושה של משמעות, איזה יופי. מדברים ואהבת בכל פינה. שלום בנות! שלום. תוכנית ואהבת משפיעה עלייך גם בבית? כן, גם בבית, גם בשכונה, אני מתחילה יותר ליישם את מה שזה נקרא באהבה. תוכלי לספר לי מה אתן עושות בסוף עם כל המדבקות שאתן אוספות ומחלקות אחת לשנייה? הסיירת ואהבת זה ממש משמעותי, ואנחנו אחרי שאנחנו מקבלות את כל המדבקות ואוספות, יש כרטיסייה של הרשת שקיבלנו, של ואהבת, ויש מלא מספרים וצריך לנקב, ואז מקבלים, אחר כך נכנסים למלא הגרלות ממש שוות. הבנות כאן גילו לי, האמת, שהרווח הכי שווה מלקבל מדבקות, מהו? ואהבת! מדברות ואהבת, ועכשיו אנחנו נמצאות כאן עם חני ברוק. חני, ראיתי אותה עכשיו מציגה בפני כל הכיתה את מצגת ואהבת. איך זה היה בשבילך להיות ילדת ואהבת? זה היה כיף כי אני הראיתי לכולם איך זה כאילו להראות את המשפחה שלי ואיך אני, את התחביבים שלי. חני, את מרגישה שעכשיו החברות שלך מכירות אותך יותר טוב? כן, כי הצגתי על כל מיני דברים ועכשיו הן מכירות אותי יותר טוב. חברות פרגנו? כן. שמעתי שאצלכם בכיתה יש ממש באופן קבוע ילדת ואהבת. נכון. ואיך זה? איך זה מוסיף לאווירה אצלכם בכיתה? כשאנחנו מכירות אחת את השנייה יותר טוב, אנחנו באמת רואות את המעלות שיש בה, ואנחנו יותר מכירות את אחת את השנייה ואת מי שעומדת מולנו. יש איתנו כאן ילדה מאוד מאוד מיוחדת שמגיעה סדרות. מסדרות יום ללמוד בקריית גת. מה השם שלך? חמושקה רוזנטל. חיימושקה. אני שמעתי שאת נבחרת להיות ילדת ואהבת. ספרי לי על התחושה הזו. הן מפרגנות והן נותנות לי את הכבוד ומאוד כיף. רות חנה, את יודעת מי אמר את הפסוק ש"ואהבת לרעך כמוך" זהו כלל גדול בתורה? רבי עקיבא. הדסה אדל ומרים, כאן בבית הספר אתן מדברות ואהבת, חושבות ואהבת ופועלות ואהבת. אני רוצה לשאול אתכן איך זה גם אצלכן בבית. אפילו בבית, אני משתדלת לראות את כל הדברים הטובים באחותי. אני מרגישה שזה עוזר לי להסתדר יותר טוב עם האחים שלי. בכל פינה ניתן לראות בנות מדברות בשפה של ואהבת. בנות יקרות, תגידו לי את האמת, בינינו. אתן מרגישות שכל המעשים שלכם, כל ה"ואהבת" שלכם, מביא ופועל את ביאת משיח? אני חושבת שכל מעשה שאנחנו עושות, אנחנו חושבות, רגע, יכול להיות שזה המעשה שיכריע את הכף. זה המעשה שיביא את הגאולה. אהבת חינם מקרבת את הגאולה, ואהבת ישראל נביא את הגואל. תעשו שלום לכל תלמידות רשת אוהלי יוסף יצחק. שלחו להם ממש שלום מכל הלב, כזה חייכני וכיפי. בבית ספר שלכם מדברים? ואהבת! מדברים? ואהבת! איך? ואהבת! עוד הפעם?
ואהבת. אין ספק שאני יוצאת מהיום הזה כחלק מסיירת ואהבת. וואו, וואו, וואו. תודה בנות, איזה כיף. באהבת ישראל! להביא את הגואל! כל מה שראינו כאן היום הוא רק טעימה מהמהפכה האדירה שמתחוללת במוסדות הרשת בעקבות הנושא השנתי ואהבת. במוסדות הרשת מדברים ואהבת, חושבים ואהבת ופועלים באופן של ואהבת. אין ספק שהיוזמות הטובות פועלות את פעולתן ומזרזות את ביאת המשיח. באהבת ישראל, בוא נשמע אתכן. נביא את הגואל. בתפילה שזה יקרה מיד, עכשיו, ונצעד כולנו יחד מהכינוס הזה לירושלים הבנויה. תודה שהייתם איתנו, ונתראה בהמשך המסע. בשביל לובביץ'.